צהריים טובים ותודה שהגעתם ביום החם החמסיני הזה. אנחנו היום נדון בנושא שברגעים אלה נמצא בכותרות של ה-Financial Times, של CNBC. אין צורך שתבדקו בטלפון, אני ישר רואה את הפעולה הכמעט, שאני אומר משהו כזה לתלמידים ישר יש איזה רפלקס כזה שממילא נמצא שם, כי הם בודקים אס-אמסים ווואטסאפים והכל כמובן. אבל נושא של מלחמת סחר ומלחמת סחר בין ארצות הברית לסין, זה באמת אחת מהכותרות הראשיות כרגע, ואני אתייחס לזה בפייננשל טיימס, גם ב-CNBC, גם בשווקים הפיננסיים. זה אחד מהנושאים שמאוד מאוד מעסיקים אותם. הודעה קצרה לגבי ההמשך. שבוע הבא זה יום הזיכרון, אז אין לנו הרצאה. ב-15 במאי אני אדון כאן בנושא שהבטחתי ושהוא נושא מרתק, שוק העבודה העתידי, כל הנושא של רובוטיזציה, טכנולוגיה, מה לומר לילדים ולנכדים שלנו, מה ללמוד באוניברסיטה, עד כמה שאפשר, כל הנושא של ביג דאטה וכולי, והשאלה שעליה יש כבר מחקרים כלכליים, רבותיי, השאלה שעליה יש כבר מחקרים כלכליים, האם הרובוטים והרובוטיזציה דוחפים עובדים החוצה משוק העבודה, ואם כן, איזה סוג עובדים, האם הם משפיעים על השכר של העובדים, האם אנחנו בפתח תקופה של מעין מהפכה תעשייתית, שאולי יהיה גידול באבטלה וכו' וכו'. זה ב-15 במאי, בעוד שבועיים. 22 במאי אני אתן איזה מבוא קצר ונארח את פרופסור יוסי שיין ממדיניות ציבורית בנושא של ארצות הברית, בעיקר פוליטיקה, אבל השקות לכלכלה. וככלכלן וככלכלן מקרו, אני חושב שאחד מהדברים שישפיעו מאוד על השווקים מהיום והלאה, זה הנושא של הבחירות לנשיאות ארצות הברית בנובמבר 2020, כאשר אנחנו יודעים שבין אם זה מוצא חן בעינינו או לא, מר דונלד טראמפ רוצה להיבחר ויעשה כל מה שהוא יכול כדי להיבחר, ועל הדבר הזה כמובן יכולות להיות השלכות על השווקים. אז אני חושב שאם יוסי שיין יהיה לנו מפגש מעניין. שבוע לאחר מכן, 29 במאי, אנחנו נארח כאן פרופסור באוניברסיטה שהוא מסין, הוא סיני, שחי בישראל עם אשתו ודובר עברית, ויש לו הרצאה מרתקת על הקשר בין התפיסה ביהדות והתפיסה הישראלית לתפיסה הסינית, ואנחנו נלביש את זה על כל הסיפור של כלכלת סין והיחסים בין סין לישראל, גם דיפלומטיים וגם כלכליים. אני אתייחס לחלק מזה היום, אבל אני חושב שזה מאוד מאוד מעניין לפגוש כזה סיני שפתאום out of the blue החליט לעשות את ישראל ואת אוניברסיטת תל אביב כמקום הבית שלו. ונסיים את הסדרה ב-12 ביוני בדיון, אני אתן איזה מעין סיכום, אבל נדבר על אתגרים למשק ולכלכלה הישראלית, וגם הנושא של השווקים הפיננסיים, כיצד אני מציע לחשוב. נראה מה יהיה בין עכשיו ליוני, כן? יכולים להיות, איך חבר שלי אמר לי אתמול, אמרתי לו, אני אופטימי לגבי השווקים, אז הוא אומר לי, כן, אתה גם היית אופטימי בספטמבר, אוקטובר, ואז הגיע נובמבר, דצמבר, עם הנפילות הגדולות, אז הוא אמר לי, מי יודע מתי הדצמבר הבא בחודשים הקרובים? אז אמרתי, אתה צודק. אז, אבל עד כמה שניתן לומר כמה דברים, אנחנו נאמר את הדברים האלה. אז אם כן, ארבעה מפגשים, שוק העבודה בעוד שבועיים, שבוע לאחר מכן פוליטיקה וכלכלה ארצות הברית, 29 במאי סין, עם כל מיני השקות לנושא הזה, ונסיים בשווקים פיננסיים והנושא של האתגרים של המשק הישראלי. אז אנחנו נפרסם את זה ברשימת התפוצה, כמובן כל מי שנרשם, אני מניח שיש לנו את המייל שלה או שלו. אז היום נדבר כאמור על מלחמות סחר והכלכלה הגלובלית.
ולהגיד את האמת, אם מישהו היה שואל אותי לפני שנתיים, האם אני חושב שנקיים היום בחודש מאי, 1 במאי היום, כבר סיימנו את השליש הראשון של 2019, יאומן או לא, כן? 4 החודשים הראשונים כבר הלכו מאחורינו. שנדון באחד במאי בנושא הזה של מלחמות סחר, הייתי אומר, לא, מה פתאום, אנחנו בעולם של גלובליזציה וכו'. אז בין היתר נדון בקשר בין התמונות האלה, שבעיקרון לא כל כך קשורות, הנושא של ייצור מכוניות וגם רובוטים, פסטה, בשעה כזאת פסטה זה מסוכן בשבילי, חברת וואווי והדור החמישי, 5G, הדור החמישי של האינטרנט, כן, שזאת המהפכה הטכנולוגית החדשה שאנחנו נמצאים בעיצומה, פלדה, בננות ואת דרך המשי של סין, אוקיי? כל הסיפור של, וזה כמובן קשור לנושא של מלחמות סחר, רק שנגדיר את זה, זאת דרך המשי נכון לשנת 2019, ולא בדיוק דרך המשי ההיסטורית, אנחנו עוד נרחיב את הדיון, ובדרך המשי יש פה שתי דרכים, יש את הדרך הקרקעית, ואנחנו נתייחס לזה, ואתם יכולים לראות שזה מגיע בין היתר שם למעלה לנמל של פיראוס, שהוא כיום בידיים סיניות ומטופל על ידי הסינים, והם למעשה רכשו את הנמל הזה בהקשר הזה. אוקיי, אז לפני שאנחנו ניגשים לנושא של מלחמות סחר, בואו נדבר על מהי מוסיקת הרקע. שבעקבותיה נולד הרווייבל, התחייה של כל הנושא הזה של מלחמות סחר, וזאת העובדה שכבר הזכרנו אותה, שמבחינת הסביבה הגיאופוליטית, אם לפני כמה שנים היינו בעידן הגלובליזציה ובעידן האינטגרציה כמה שיותר עמוקה בין מדינות, בין גופים שונים, בין גושים שונים, קרה משהו בשנים האחרונות ונוצרו גורמים אנטי גלובליזציה ואפילו כמובן לאומנות, גורמים שמדגישים יותר ויותר את האינטרס הלאומי ולפעמים חושבים שיש ניגוד מוחלט בין האינטרס הלאומי לאינטרס הגלובלי. רק ביום ראשון לפני 4 ימים היו בחירות כלליות בספרד, הבחירות פעם שלישית שספרד הולכת לבחירות מתוך 4 שנים האחרונות, ונכון, פדרו סנצ'ס, המרכז שמאל, נקרא לזה הכחול לבן של ספרד, שהוא כיום ראש הממשלה מכהן, זכה בבחירות, אבל לא מספיק כדי להרכיב קואליציה, ולכן הוא יצטרך לעבוד קשה וליצור איזושהי קואליציה, אבל אני חושב שהכותרת שאותנו כיהודים בוודאי, אם כי הכיוון הוא אחר, היא צריכה לצער, זאת העובדה שמפלגות הימין עלו במשקל שלהם בפרלמנט הספרדי, כאשר המשמעות של ימין בספרד היא מה? קודם כל, הדבר המצער בדיוק זה, זאת הטראומה של הדיקטטור פרנקו, ש... למזלם ולמזלנו, מ-1975 הוא לא שם ובכלל איננו, אבל הסיפור של קטלוניה והבסקים, כלומר ימין בספרד פירושו התנגדות לאיזושהי עצמאות, פרט לעצמאות אולי תקציבית מוניציפלית לסטייט אוף קטלוניה, בעוד שמרכז שמאל הם היו אולי הולכים לאיזשהו סוג של עצמאות מוגבלת כמובן בהקשר הזה. בכל מקרה, זאת דוגמה שכמובן ראינו עכשיו בסוף השבוע, ואנחנו רואים את זה כמעט בכל מקום, העלייה של הכוחות האלה בהקשר הזה. אנגליה עוד לא אמרה את המילה האחרונה לגבי הברקזיט, עדיין מבולבלת, אבל ככל הנראה יהיה איזשהו הסכם ברקזיט וכו' וכו'. כמובן, שאחד מה,
האווירה והקרקע הייתה כבר לטנטית ומוכנה לסיפור של איזושהי אווירה אנטי גלובליזציה ובעד הדגשת האינטרסים המקומיים, אבל אני חושב שהיה פה הייתה פה איזושהי קפיצה מאוד מאוד משמעותית עם בחירתו של דונלד טראמפ בנובמבר 2016 לנשיאות בארצות הברית, כשהוא אומר make America great again, כלומר זה הדגש שלו, וכמובן America first, כלומר הדגש הוא אנחנו ראשונים. ואיך אומרים, בשלב הבחירות זה נראה היה כאיזשהו סלוגן, אבל ככל שהדברים התפתחו אנחנו ראינו ורואים שהדברים האלה מאוד משמעותיים, ובמובן מסוים בחלק מהדברים האלה הוא אומר בוא נדאג פחות לאחרים ונדאג קודם כל לעצמנו, ואם יש דברים בגלובליזציה שמפריעים לארצות הברית או שנראה לנרטיב של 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 טראמפ שזה מפריע, אז בוא נפעל בכיוון הזה. הזכרנו גם את העובדה שהסביבה הגלובלית היא כיום מעין שוב קרקע פוריה לעלייה להתגברות הפופוליזם, והראינו את הגרף הזה בצד ימין שהוא ה-Developed World Populism Index שמתבסס על, אני יודע, כמה מרכיבים, אחוז מדינות, אזורים, מפלגות בכיוון הפופוליסטי, ואתם יכולים לראות כפי שכתוב כאן שהאינדקס הזה נמצא ברמה הכי גבוהה מאז שנות ה-30. שנות ה-30 מופיעות בצד שמאל של אותו הגרף, ומה שממש מרתק וגם מתסכל זאת העובדה שהאווירה הכלכלית של שנות ה-30 הייתה שונה לחלוטין מהאווירה הכלכלית של היום. כלומר, העולם של השנים האחרונות הוא עולם של צמיחה כלכלית. נכון, היה משבר כלכלי ושוחחנו על זה כאן, על המשבר של 2007-2008, משבר הסאפריים וכו', אבל הייתה התאוששות מהירה אחרי זה. הסחר הבינלאומי פרח והייתה פריחה ואיזושהי התקדמות מאוד יפה של הכלכלות בתקופה האחרונה, עד כדי כך שבחלק מהמדינות כמו ארצות הברית אפשר לומר ששוק העבודה נמצא בתעסוקה מלאה. דיברנו כבר פה בעבר על זה שנתוני התעסוקה ונתוני האבטלה לא תמיד מדויקים ולא תמיד מצביעים על האמת לאמיתה של דבר ועל העובד המתייאש שלפעמים היא או הוא מפסיקים לחפש עבודה וכבר לא נכנסים לסטטיסטיקה הזאת, אבל זה מדהים איך שהעולם שבו ה-Great Depression, המיתון הגדול של ארצות הברית 1929, העלייה של היטלר לשלטון ב-1933, זו סביבה בינלאומית לגמרי לגמרי שונה מהסביבה של היום, ובכל זאת יש לנו את המצב הזה בהקשר הזה, וכמובן שהשאלה הזאת של פופוליזם וגלובליזציה שאלה מאוד מאוד משמעותית, והתפתח כפי שתכף נתייחס לזה מהכיוון בעיקר של ארצות הברית מעין מדיניות אגרסיבית של איום והסלמה מסוימת בכיוון של מלחמת סחר בעיקר מול סין, ובעצם נוצרה עלייה מאוד מאוד משמעותית באי הוודאות לגבי המדיניות הכלכלית. שוב, אתם תסלחו לי שאני מראה עוד אינדקס, יש לנו פה משהו שמתייחס, לא חשוב ההגדרה המדויקת, אבל זה איזושהי רמת C במדד אי הוודאות לגבי המדיניות הכלכלית. אין לנו את זה הרבה שנים, יש לנו את זה 20 שנה, אז זה מתחיל ב-1997, כלומר אי ודאות לגבי המדיניות הכלכלית. זה בעיקר מתייחס לעניין הזה של איך מדינות, ארצות הברית, אירופה וכו', התייחסו למשטר של הסחר הבינלאומי. כי מדיניות כלכלית במובן של תקציב המדינה, של הריביות של הבנקים המרכזיים, אני חושב שבדברים האלה יש פחות אי ודאות כיום, אבל יותר אי ודאות לגבי הנושאים האלה של הסחר.
וחברים, הכלכלה עובדת והפסיכולוגיה עובדת. והדבר הראשון שקורה כאשר יש גידול באי הוודאות, זה שיש ירידה בהשקעות. כל מי שתכנן לבצע עסקה של השקעה ריאלית, אני עושה הכללה, כן? אני מדבר ברמת המקרו, השקעות ריאליות, הקמת מפעלים חדשים, פתיחת קווי ייצור חדשים, כניסה לשווקים חדשים, אין דבר יותר קל מאשר להגיד, בוא נדחה את התוכניות עד להתבהרות המצב. וגם מבחינתנו כצרכנים, בתקופה של אי ודאות, בוודאי שאם יש אי ודאות לגבי העלאת מיסים או דברים כאלה, גם כן תקופה של זהירות ולהיכנס טיפה לבונקר. אבל ברגע שגם המשקיעים וגם הצרכנים נמנעים מאיזושהי מדיניות יותר אקטיבית של ביקושים, זה לכשעצמו פוגע בצמיחה הכלכלית. כלומר, יש פה ביצה ותרנגולת. אם כל אחד מאיתנו ואם המשקיעים מאיטים את הפעילות שלהם, זה פוגע בצמיחה. ועצם הפגיעה בצמיחה חוזרת ואולי מעוררת יותר פסימיות ויותר אי ודאות. ולכן זה אחד מהדברים שמאפיינים את התחום שאני עוסק בו, תחום המקרו, שיש לנו את כל הקשרים האלה שאנחנו צריכים לנתח אותם כמובן באופן סימולטני. והראייה היא שאנחנו רואים שמבחינת הצמיחה הגלובלית, אם היינו בנקודה A בשנים 2016-2017, בסביבה הנוכחית של 18-19-20 אנחנו בערך בנקודה B. כלומר, יש צמיחה כלכלית בעולם, אבל הצמיחה היא בקצב יותר מתון מהקצב שראינו בעבר, ונדמה לי שהזכרנו ששני מקומות מאוד מאוד בולטים בהקשר הזה, זאת גרמניה בצד שמאל וסין בצד ימין, כאשר כמובן שלהאטה בצמיחה שאנחנו רואים יש כל מיני אבות ויש כל מיני סיבות שעומדות מאחורי זה, אבל אין ספק שאותה אי ודאות שאנחנו רואים ואותו חשש לאיזושהי הסלמה של מלחמת סחר ולאן הולך העולם, הדברים האלה בוודאי משפיעים. אתם יודעים שבגרמניה רק לפני שבוע ממשלת גרמניה הודיעה על תחזית חדשה של צמיחה של המשק הגרמני השנה 2019 בשיעור של 0.5% בלבד. חודשיים לפני זה הם הפחיתו את התחזיות לאחוז השנה. נזכיר שישראל צומחת בשיעור של בערך 3-3.5% כל שנה, כן? כולל ברבעון הראשון של השנה, שהנתונים יתפרסמו היום או מחר או מתישהו מאוד מאוד בקרוב. אז התמונה הזאת היא משמעותית, וכמובן שהיא גם מושפעת מהדברים שאנחנו מדברים עליהם כאן כרגע. אחד מהדברים שאנחנו רואים בסביבה הבינלאומית כיום, זאת ירידה עצומה בסחר, בהיקף הסחר הבינלאומי. אם נסתכל על היקף היבוא והייצוא של מדינות, יש ירידה דרמטית. מה שמופיע פה זה הגידול בסחר הבינלאומי, הגידול בווליום של הסחר הבינלאומי, כאשר באדום זה הסחר של המדינות השווקים המתעוררים, כמו סין או ברזיל או טורקיה, בכחול יש את המשקים המפותחים, למשל גרמניה, ובשחור יש לנו את הממוצע של שניהם, שזה העולם. כלומר, תראו איך רק לפני שנה, שנתיים, הסחר הבינלאומי היה בפריחה, בגידול של 5% לשנה, כן? וסחר זה פעילות כלכלית, זה גם ייצוא, זה גם יבוא וכו', ותראו איך שהדבר הזה כאן די כפו, בין היתר כתוצאה מכל העובדות האלה שאנחנו מתארים כאן. כלומר, אותה אי ודאות, אותו נושא של מלחמת סחר, למרות שאי אפשר לתאר את המצב כאיזושהי מלחמת סחר כוללת, הרסנית לחלוטין, תראו איך ש... וקשה מאוד לבודד פה את האלמנט הפסיכולוגי, את האלמנט של אי ודאות, את האלמנט של דחיית תוכניות וכל הדברים האלה, ואנחנו נמצאים שם. ואחת מהדוגמאות המאוד
מעניינות הייתה בסוף השבוע, ביום שישי, כאשר דרום קוריאה, כלכלה שהיא מאוד מאוד דינמית, כן? רואים פה איזה קונטיינר עם הדגל שלהם, קרה משהו של האנליסטים, הכלכלנים, התחזיות, אף אחד לא חשב שזה יקרה, הפתעה שלילית, צמיחה שלילית ברבעון הראשון של השנה, כלומר, ברבעון הראשון של השנה, ינואר, פברואר, מרץ, לעומת אוקטובר, נובמבר, דצמבר של שנה שעברה, ירידה של 0.3% בפעילות הכלכלית בתוצר של המשק הדרום קוריאני, שאמור להיות משק דינמי, עם הרבה יצוא, עם סמסונג, עם יונדאי, עם כל הדברים הטובים שכלכלת קוריאה עושה. ותראו את הכותרת, זאת הייתה כותרת ב-Financial Times, South Korea suffers the worst contraction since the financial crisis. כלומר, זה היה הרבעון הכי גרוע של הכלכלה הדרום קוריאנית מאז המשבר של 2007-2008, ולמטה כתוב, companies slashed investment and exports slumped, כלומר, חברות הורידו, הפחיתו את ההשקעות, כן? והאקספורטס, היצוא סלאמפט, כלומר ירד, הגיע לאיזושהי תחתית, in response to the סין, ארצות הברית, trade tensions, המתיחות בין ארצות הברית לסין, וכמובן גם ה-cooling Chinese demand, ההתקררות או הצטננות של, התקררות של הכלכלה הסינית. כלומר, הנושא הזה הוא נושא שכמובן מאוד מאוד משפיע בהקשר הזה. אוקיי. אז מה זה מלחמת סחר, איפה אנחנו נמצאים, ואני חושב שאתם תשמעו ממני היום איזושהי תחזית מסוימת, איזושהי הערכה, אני לא המצאתי את זה, על מלחמה מסוג אחר, שהיא בפתח והיא כבר קיימת, והיא לא בדיוק מלחמת הסחר לגבי הייצוא של סויה מארצות הברית, הייצוא של אלקטרוניקה מסין וכל הדברים האלה, אלא משהו שיותר קשור לתחומי הטכנולוגיה, שזה לדעתנו המגרש העיקרי למלחמה האמיתית בין ארצות הברית לבין סין. אוקיי, כשטראמפ נכנס לנושא הזה של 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 מלחמת סחר וכל מיני איומים על הסינים ותחילה של איזשהו דיאלוג, נכון, הוא כאילו היה מודאג משורה של גורמים שנראו לו ולארצות הברית כגורמים לא הוגנים ביחסים הכלכליים ביניהם, אבל מהחומר שאנחנו יכולים לבדוק ולקרוא מההתבטאויות של הצוות המוביל שלו, היו בעצם שני נושאים שהכי, סליחה לביטוי, הרגיזו אותו וחיממו אותו ואת ההנהגה האמריקאית הנוכחית. הנושא הראשון זה הנושא של הקשיים לחברות אמריקאיות לעשות ביזנס בסין. אוקיי? כלומר, מצד אחד ארצות הברית, חברה קפיטליסטית, יחסית חופשית, יש רגולציה, חברה סינית, חברה ישראלית רוצה להקים ביזנס בארצות הברית, יש כל מיני כללים, יש כל מיני תפסים, אתה צריך לעמוד בכל מיני קריטריונים, ואני מניח שהמדדים של הקושי בלעשות ביזנס בארצות הברית הם לא במיוחד גבוהים, כולל לחברות סיניות. שונה המצב בסין, אוקיי? וגם כלפי ארצות הברית. ואחד מהדברים שהסינים, כשחברה אמריקאית רוצה להיכנס לשם, הם רוצים להיכנס עמוק, שהחברה תגלה את כל הסודות או את כל התשתית הטכנולוגית שלה, כולל בארצות הברית. אוקיי? כלומר, חברה מסוימת אומרת, אני רוצה להקים פעילות מסוימת בסין, אז כחלק מהדרישות של הסינים, זאת איזושהי חשיפה של, אפילו נקרא לזה סודות טכנולוגיים, תשתיתיים של פעילות החברה הזאת, כולל בארצות הברית. כלומר, זה מצב, בוודאי שהוא מצב לא סימטרי בהקשר הזה. וכאן, כאילו, טראמפ, זה די חימם אותו. נזכיר את העובדה גם כן, שבסין
יש, ותכף אני אתייחס לזה, אבל בסין יש עידוד מאוד מסיבי, זה מזכיר את ישראל של שנות ה-70 במאה הקודמת, של סובסידיות למפעלים, כל מיני תמריצים תעשייתיים, מה שנקרא מדיניות תעשייתית שבישראל כבר לא קיימת לטוב או לרע, בטח יש כאן אנשים שהקימו תעשיות בארץ וראו את השינויים הדרמטיים שכל הסיפור הזה עבר לאורך השנים. בכל מקרה, הנושא הזה מאוד מאוד היה משמעותי מבחינת האמריקאים, והנושא השני, שאני יודע שגם אותנו כישראלים מאוד מדאיג, זה הפלגיאטים והגניבה של רעיונות ושל דברים שטרם עברו פטנטים על ידי גורמים סינים. כלומר, אני חושב שכל מי שנמצא בקשר עם חברים בעיקר צעירים בתחום הסטארט-אפים בישראל, יש הרבה horror stories על זה שבאו לסין, חשבו על איזשהו שיתוף פעולה עם גורמים מקומיים, שמו על השולחן את הרעיונות שלהם, יכול להיות לאיזשהו טיפול של גידול חקלאי כמו תותים בחורף, באקלים של בייג'ין, יכול להיות כל מיני דברים כאלה, וחזרו ארצה ואמרו אוקיי, איך אומרים, we'll be in touch with you, נהיה בקשר, ופתאום נודע להם שהוקמה שם חברה עם כל הרעיונות האלה וכל הדברים האלה וכו'. אז כל הנושא של intellectual property rights, כל הנושא של זכויות יוצרים, של הקניין הרוחני, אלה דברים שמאוד מאוד מדהיגים את האמריקאים בהקשר הזה. בואו נזכיר, סין, מדינה טוטליטרית, דיקטטורית, אין שם חופש ביטוי, אין עיתונות חופשית, אין ביקורת חופשית על הממשל וכל הדברים האלה, אז כמובן שהרבה פעמים אתה אומר לעצמך, רגע, מה ציפית, כן? אם זאת מדינה טוטליטרית, אז וכו' וכו'. בכל מקרה, בתוך כל הדיון הזה נכנס הסיפור של טראמפ מטיל מכס, מעלה את המכס על יבוא פלדה מסין וכולל גם מאירופה, ובינתיים הסינים מגיבים ועל זה יש שיחות בימים אלה. כלומר, כשכרגע מדברים על שיחות הסחר בין ארצות הברית לסין, זה בדרג מאוד גבוה. השבוע שר האוצר האמריקאי מנוצ'ין נמצא בבייג'ין, בשבוע הבא הסינים מגיעים לארצות הברית, הכוונה היא שמתישהו לכיוון השבוע השלישי של יוני, כשיהיה כנס של מדינות ה-G20 ביפן, להגיע לאיזושהי לחיצת יד ושיגידו אוקיי, הגענו לאיזשהו הסכם בקשר לכמה פרמטרים עיקריים, ואנחנו נתייחס לזה מיד בהמשך. אז מה זה בעצם מלחמות סחר? מה, אם אני צריך לסכם עבורכם איזושהי היסטוריה כלכלית של מלחמות סחר עיקריות, כן? אז מלחמת סחר זה מצב שבו מדינה א', מכל מיני סיבות שתכף נדבר עליהן, אומרת אני רוצה להגביל את היבוא של מדינה ב', ואז מטילים מכס, אנחנו מכירים את זה היטב בישראל, המכס מייקר את היבוא, זה מס על היבוא, ואז היבואנים מרגישים שפחות כדאי לייבא את המוצר. מדינה ב' כמובן מגיבה במוקדם או במאוחר בזה שהיא מעלה את המיסים, גם היא ואת המכס. והמצב הזה שמתפתח, שמצב דינמי של יכול להידרדר ולהסלים, זה בעצם מה שאנחנו מכנים מלחמת סחר. אז מה הן כמה ממלחמות הסחר הידועות בהיסטוריה? הייתי אומר שמלחמת הסחר הבולטת ביותר בהיסטוריה הכלכלית של העולם, זה מה שנקרא חוק סמוט-הולי בארצות הברית 1930, תחת הנשיא הובר. בואו נזכיר את הרקע. הרקע הוא אוקטובר 1929,
הנפילות הגדולות בארצות הברית, התקופה של האופוריה של שנות ה-20, זוכרים שלפני שיצאנו לפגרה ולחופשה, דיברנו על שנות ה-20 השובבות בארצות הברית, והחופשיות והדינמיות, ועד כדי אולי בועה בחלק מהנכסים, ואיזושהי אופוריה כלכלית, ואז פתאום הגיע המשבר של 1929, ההבטלה במגמת עלייה, ואז ב-1930 שני סנטורים בשמות סמוד והולי מציעים, בעצם מגישים הצעת חוק לקונגרס שעוברת את הקונגרס תוך תמיכה של הנשיא הובר להטיל מכסים אדירים על יבוא של מוצרים חקלאיים מחוץ לארץ, בעיקר מאירופה. כלומר, המטרה העיקרית הייתה להגן על הייצור המקומי. הרבה פעמים, ואנחנו מכירים את זה בישראל, חלק ממלחמות הסחר נובעות מהרצון של מקבלי החלטות לייקר את היבוא במטרה שהיצרנים המקומיים יוכלו לייצר את המוצרים האלה במקום שנייבא אותם. אלא מה? שבדקה ה-90 האדונים הנכבדים האלה, סמוד והולי, לא הסתפקו בסיפור של מוצרים חקלאיים. בואו נזכיר שענף החקלאות כאחוז מהתוצר האמריקאי והתעסוקה היה הרבה יותר גדול מאשר בימינו, כן? אחד מהדברים שקרו לאורך השנים גם בישראל זה שענף החקלאות הלך והצטמצם בחשיבות היחסית שלו. בכל מקרה זה נהפך לשיעורי מכס מאוד מאוד גורפים וגבוהים כלפי כל היבוא, כולל של מוצרים תעשייתיים בהקשר הזה. וכאמור זה קיבל את התמיכה של הנשיא הובר. מאוד מעניין ומתסכל שבניו יורק טיימס של אותם ימים 1,027 כלכלנים מקצועיים פרסמו עצומה שקראה לנשיא וקראה לקונגרס האמריקאי להימנע מהצעד הזה כצעד שעלול בסופו של דבר להזיק לכלכלה האמריקאית ולהתפתח לכיוון מלחמת סחר. טוב, כלכלנים מקצועיים לפעמים משפיעים ולפעמים לא, ופה זה לא כל כך השפיע, והובר הלך עם זה. התגובה מאירופה הגיעה כמעט באופן מיידי, האירופים הגדילו את המכסים על היבוא של, על הייצוא של ארצות הברית, אז אם ארצות הברית מקטינה את היבוא מאירופה, אירופה יש לה פחות ייצוא. אם אירופה מקטינה את היבוא מארצות הברית, לארצות הברית יש פחות ייצוא. מה שקורה שהסחר הבינלאומי יורד והפעילות הכלכלית של שניהם יורדת. וכשכלכלנים, היסטוריונים כלכליים מסתכלים על התקופה של שנות ה-30, המיתון הגדול בעולם, כן, התקופה הזאת של דכדוך, של פסימיות, של ערב מלחמת העולם השנייה, אין ספק שהסיפור הזה של מלחמת הסחר הזאת היה גורם שמאוד תרם לעומק המיתון באותה תקופה. כלומר, חלק ניכר מהנסיגה הכלכלית בשנות ה-30 הייתה הודות לנושא הזה בהקשר הזה. ברור שאם ארצות הברית מטילה מכס על האחרים ואחרים לא מגיבים, יכול להיות שזה לטובת ארצות הברית. כלומר זה, אבל ברגע שאתה מדבר על, שאנחנו מדברים על גושים גדולים, אי אפשר שלא להפנים את מדיניות התגובה של הצד השני. זה מצב של תורת המשחקים. כלומר, שחקן א' עושה משהו שסביר מאוד להניח ששחקן ב' יגיב לזה, וכששחקן א' מחליט על זה, הוא או היא צריכים לקחת את זה בחשבון. זה 1930. אחר כך יש סדרה שלמה של אפיזודות. למשל, יש את ה-Chicken Wars, את מלחמת העופות. אם תעשו באינטרנט Chicken Wars, תראו את הדבר הזה. 1963, מגלים בעולם וגם בארצות הברית שהעופות האמריקאים הם מאוד טעימים. כן? כשהייתי סטודנט בשיקגו, כן, גילינו את זה ומאוד נהננו מקנטקי פרייד צ'יקן. לא הסתכלנו על הקולסטרול ועל הקלוריות, מאוד טעים, כן? איזשהו קריספי אמריקן צ'יקן.
ופתאום האירופים מגלים שהעוף האמריקאי הרבה, האירופים מגלים, העוף האמריקאי הרבה יותר טעים מהעופות באותה תקופה בגרמניה ובצרפת, וגדל היבוא של עופות. על חשבון מי? על חשבון היצרנים המקומיים. מה עושות צרפת וגרמניה? מטילות מכס על היבוא של עופות בהקשר הזה. מה עושה ארצות הברית? מטילה מכס על יבוא של כל מיני מוצרים מצרפת וגרמניה לארצות הברית. כולל למשל, זו תקופה שבארצות הברית יבואו הרבה מאוד מיניבוסים של חברת פולקסווגן. אז פתאום מכס ענק על יבוא של, של מיניבוסים של, של פולקסווגן. 1981, דיברנו פה על המשבר של יפן, ודיברנו על ההתפתחות של כלכלת יפן, ואין ספק שנכון לתחילת שנות ה-80, יפן היא מעצמה בצמיחה אדירה, דבר שבסופו של דבר, לצערנו, נגמר לא טוב עם המשבר והבועה של 1989. אבל עד שנות ה-80, האמריקאים היו קונים מכוניות אמריקאיות. מכוניות גדולות, נוחות, קנית פורד, ידעת מה זה, אני לא אומר אם זה טוב או לא טוב, קנית שברולט, קנית דודג', כל האמריקאים היו רגילים לקנות מכוניות אמריקאים. אבל 1973, משבר האנרגיה, יום כיפור, מחיר הדלק עולה בעולם. 1979, הזכרנו, חומייני עולה לשלטון באיראן, ויש עוד עלייה ועוד אמברגו במחירי הנפט בעולם, ופתאום נופל האסימון לצרכן האמריקאי שאפשר אולי לחסוך בדלק על ידי זה שנשתמש במכוניות יותר קטנות ויותר חסכוניות. ופתאום בתחילת שנות ה-80 התנפלות על המכוניות היפניות בארצות הברית. הנשיא רגן לא כל כך רואה את זה בעין טובה, כי זה עלול לפגוע בתעסוקה בדטרויט, ואז הוא מאיים על יפן להטיל מכס על יבוא מכוניות, אבל היפנים אומרים, אתה יודע מה, אנחנו מוכנים להגביל בעצמנו את היצוא שלנו אליכם האמריקאים. אנחנו נעשה את זה כמחווה של רצון טוב. באנגלית קוראים לזה VER, Voluntary Export Restraints. אוקיי? כלומר, אנחנו נגביל באופן וולונטרי, באופן רצוני שלנו, את היצוא. ואז באמת היפנים עושים את זה, ורגן לא מעלה את המכס על המכוניות היפניות, בהקשר הזה, מכוניות, אופנועים וכל הדברים האלה. אוקיי, יש גם כן את הבננה וורס, אוקיי? ולכן היה ציור של בננות. ב-1993, לא מזמן, כן? טוב, בגילאים שלנו, 1993 זה אתמול, זה שלשום, כן? לכו תגידו את זה לסטודנטים שלי. 1993, אירופה מגבילה את היבוא של בננות מחברות אמריקאיות שמייצרות את זה בלטין אמריקה. כלומר, לאירופה יש והיו כל מיני קולוניות בקריבים, בדרום אמריקה ובמקומות נוספים, והם רצו לייצא בננות מאירופה, והם גילו שהאמריקאים הם אלה שהם היצואנים של בננות שמייצרים אותם בכל מיני מדינות בדרום אמריקה שלא תחת השפעה אירופית. בקיצור, יש שם מכס מאוד משמעותי בהקשר הזה, ויש כל מיני תגובות. 1985, סליחה שזה 93 ואנחנו חוזרים ל-85, רגן מעלה את המכסים על יבוא של פסטה מאירופה, כמו שהאירופים גילו שהעופות האמריקאים טעימים, האמריקאים כנראה גילו שהפסטה מאירופה היא יותר טובה מהפסטה האמריקאית, והיה יבוא, אז פה יבוא גם כן מכס וכל מיני השלכות של זה, ולכיוון הסוף 2002 הנשיא בוש מעלה את המכס על יבוא פלדה מאירופה, והייתה תגובה של האירופים, ו-2018 מתחיל טראמפ עם כל הסיפור של מכס על יבוא פלדה ואלומיניום,
ועל בכלל יבוא מסין, והסינים עושים את הצעדים שלהם, ואז יש כל מיני איומים, ועכשיו אנחנו נמצאים בשיחות האלה שאנחנו נמצאים בהם, כששוב ברקע שני הנושאים העיקריים שהזכרתי קודם לכן, למרות שיש פה סחורות מסוימות לפה או לפה, מבחינת הכיוונים, ברקע לאמריקאים, בחשיבה שלהם, יש את הסיפור של החברות האמריקאיות, הקלות שבה נכנסות לסין, ומה התנאים, ועד כמה צריך לחשוף את הטכנולוגיות, והנושא השני של זכויות היוצרים. מה אומרת התיאוריה הכלכלית לגבי ההשפעה של מלחמות סחר? קודם כל, אני כבר יכול לומר דבר אחד ברור. אין מלחמת סחר אחת שנגמרה בטוב. אין. פשוט אין מישהו שניצח במלחמות סחר. במקרה הטוב ביותר, למישהו היו דיבידנדים, היו בונוסים לתקופה מוגבלת. אבל לאורך זמן, שזה אמור להיות התכנון של מקבלי החלטות, שום מלחמת סחר לא הצליחה. בגלל המצב הזה של התבדרות, שיש כאן איזשהו משחק של תורת המשחקים, שאני אגיד את זה בשפה שהיא השפה הטכנית שאנשי תורת המשחקים, שאולי חלקם נמצאים פה, משתמשים בה, הפתרון הקואופרטיבי מיטיב את המצב של כולם הרבה יותר מהפתרון החד-צדדי. אוקיי? ההחלטות החד-צדדיות בלי להתחשב בה, בלי שיתוף פעולה, הן החלטות שבסופו של דבר מראות את המצב של מקבל החלטות ושל הגוף השני. והפתרון הקואופרטיבי הוא זה שמצליח בהקשר הזה. השאלה איך יוצרים את הקואופרציה, איך יוצרים את שיתוף הפעולה הזה בין הגופים. אז ככה, מה אומרת התיאוריה הכלכלית על הטלת מכסים? ושוב, אנחנו בישראל חווינו את זה, ועד היום המכס על יבוא מכוניות אצלנו הוא מאוד גבוה. קודם כל, מי המפסיד הגדול בכלכלה כאשר מטילים מכס? ברור שהצרכנים. הצרכנים, אנחנו כצרכנים. אם אנחנו משתמשים באיזשהו מוצר שמייבאים אותו ומטילים מכס, המכס הזה הוא מס, זה מייקר את המוצר שאנחנו קונים, והמטרה של הממשלה או של מי שקובע את זה, זה להקטין את היבוא. מאוד מעניין שמר דונלד טראמפ בכלל לא מזכיר את הצרכנים בארצות הברית. בכלל לא מזכיר את זה. זה ממש מפליא אותי, כי זה חלק מהמצביעים, זה חלק מהאנשים שילכו לקלפי בנובמבר 2020, כן? הוא כן מדבר על מקומות תעסוקה פה ושמה, אבל אדוני, אם אתה תעשה חומה מול מקסיקו, ואתה לא תוכל לייבא חולצות, כן, או טקסטיל ממקסיקו, שמייצר את הכל ביותר זול, ואתה תעלה את המחירים, מר ג'ונס וגברת סמית לא יהיו שמחים מכל הסיפור. אז זה דבר ברור שאנחנו יודעים אותו, שרווחת הצרכן, הרווחה שלנו, כוח הקנייה שלנו, קטנים בהקשר הזה. דבר נוסף, דבר שני, במידה והפירמות והיצרנים אצלנו משתמשים ביבוא של תשומות לתהליך הייצור, חברים, מה זה פלדה? מה זה אלומיניום? זאת תשומה שנכנסת לייצור מכוניות בדטרויט בארצות הברית. אם, מה? זה מייצר את המכוניות. כלומר, אם אתה מייצר את היבוא של פלדה ואלומיניום, שהשימוש העיקרי שלהם זה בתעשייה הכבדה, כולל תעשיית המכוניות, זה בסופו של דבר ייקר את המחיר של המכוניות. אוקיי? ויעשה את הייצור לפחות רווחי. פירמה רוצה שהמחיר של התשומות יהיה כמה שיותר נמוך ולא כמה שיותר גבוה. דבר שלישי, מי מרוויח לפחות בטווח הקצר ממכסים? ברור שאחד מהגורמים, זה משרד, עוד שנייה בבקשה, עוד שנייה. איזה? בסדר, אתה צודק, אתה למדת כלכלה? בסדר, אז רואים, יש משהו שנקרא גמישות הביקוש, ואני מניח פה שבסופו של דבר הממשלה כן מצליחה לגייס יותר, אבל אתה צודק בפודנוט שלא תמיד זה קורה. מכסים זה סוג של מס,
וככזה מביא עם הפודנוט של שאתה העלית לעלייה בתקבולים של הממשלה. מאוד מאוד מעניין שבמאה ה-19, עוד לפני שממשלות הטילו מיסים באופן רציני על הציבור, הם הטילו מכסים. המקור העיקרי להכנסות של הממשלה היה מכס. לא היה מס הכנסה או מס ערך מוסף, שכל הדבר הזה לא היה כל כך מפותח. עכשיו, אחד מהדברים הקלים במכס כסוג של מס, זאת העובדה שזה מאוד ויזיבילי, במיוחד באותם ימים, האונייה מגיעה, יש פה סחורה שצריך לפרוק אותה. כלומר, מישהו יכול לבוא ולשאול את השאלה, מאיפה באה הסחורה הזאת? מה המחיר שלה? כלומר, הדברים מאוד ויזיביליים, מאוד נראים לעין בהקשר הזה, כן? או מגיע קרגו. מס הכנסה, אתה צריך איזושהי מערכת, שאולי אנשים מדווחים על ההכנסות שלהם, וטופס, איך קוראים לזה נחום, טופס 101 או משהו כזה? 106. אל תחשבו שאני לא משלם מיסים. אז בכלל מורידים לנו פה את המיסים מראש, אחר כך רק התחשבנות על הדברים שנותרו. בקיצור, תחשבו, להקים את כל המערך הזה, אנשים שממלאים טופס ולא הולך למס הכנסה, ושולחים לך מכתב שעליך להתייצב בפני פקיד השומה. אחד, סליחה שאני עושה פוטנוט, אבל זה סיפור נורא מעניין מבחינתי. אחרי שהתחלתי ללמוד כלכלה באוניברסיטה העברית בשנות ה-70, שעליתי לארץ, נסעתי לבקר את הוריי בארגנטינה, ואני רואה כותרת גדולה שאומרת, הממשלה החליטה להגדיל את המס על היצואנים. אוקיי? עכשיו, אני באתי עם מנטליות ישראלית, שאומרת שאתה רוצה לעודד ייצוא. המדינה, מה היא רוצה? שיהיה יותר ייצוא, כי השווקים הם כמעט לא מוגבלים, וזה חברות שלנו, זה תורם לרווחה ולמקומות התעסוקה, וחלק מהפעילות פה של ארגונים כמו התאחדות התעשיינים, היו לנסות להשפיע על שר האוצר, שיתנו להם סובסידיות, שיתנו להם תנאים טובים, ואני מגיע לארגנטינה, ואני רואה, רוצים להטיל מס על הייצוא, עד שכלכלן שם אומר לי, לאו, אתה הגעת למדינה שבה כמעט אף אחד לא משלם מיסים, ובשביל הממשלה, מכס על הייצוא, זה משהו שהוא קל, כי מה ארגנטינה מייצאת? בשר, סויה, תירס, חיטה, כל הדברים האלה, באוניות, בקונטיינרים. מאוד פשוט לשים מישהו שם, סוגריים, בעיה אם יש שם תופעה של שחיתות או לא, מה הוא בדיוק ירשום שם, כן? Welcome to דרום אמריקה, מה שנקרא. אבל בכל מקרה, אז אני חושב שזה מאוד ממחיש את העניין הזה של מכס כמשהו, פה זה בקטע של מס על הייצוא, שמשהו שקל מאוד לגבות אותו או לפחות לזהות את העניין הזה. אז אם כן, העניין של הממשלה. עכשיו, בנוסף לזה, הנקודה החמישית, מכסים עשויים להגן על הייצור המקומי או של תחליפי יבוא, כלומר, ואנחנו כישראלים חיינו את זה. פעם הייתה תעשיית טקסטיל לתפארת בישראל, עם מר ישראל פולק, קריית גת, חברת פולגת ובגיר וכל הדברים האלה, נכון? מה זה? לא הבנתי. דלתא, כל הדברים האלה. ואם הם קיימים כיום, כמו פולגת, זה יבוא מסין או יבוא מטורקיה, זה לא ייצור ישראלי. בכל מקרה, הייתה תקופה שדיברנו על להגן על הייצור המקומי. אתה מדינה צעירה, אתה רוצה איכשהו להקים תעשייה, ואתה אומר, רגע, בוא לא נפתח את עצמנו לתחרות מול כל העולם באופן חופשי, בוא נעשה את זה באופן הדרגתי. המדיניות הזאת נקראת, לא במובן של פרוטקציות, אבל המילה באנגלית, מילה אלגנטית ומדעית, פרוטקשניזם, כאילו מדיניות שהמטרה שלה to protect, להגן על הייצור המקומי של תחליפי יבוא. אז במובן הזה, עוד קבוצה שעשויה
to benefit, להנות מהעובדה שמטילים מכסים, זה בעצם אותם יצרנים של תחליפי יבוא. אוקיי? אבל שוב אני חוזר לנקודה שממנה התחלתי, הצרכן, אם הכוונה במכס זה שהתעשייה שלנו מייצרת את המוצרים באופן מקומי, אבל במחיר יותר גבוה מקודם לכן, שהרי אם היינו פותחים למסחר, המחיר היה יותר נמוך בגלל היבוא, יכול להיות שמה שמרוויחים בצורה של שמירה על התעשייה המקומית, מפסידים כשאנחנו לוקחים בחשבון את כוח הקנייה שלנו כצרכנים. ולכן, שנייה בבקשה, עוד שנייה בבקשה, אני איתך. הראייה צריכה להיות ראייה כוללת. גבירתי, אני לא קובע מה טוב ומה רע. אני רק אומר מה רשימת האינגרידיאנטס, מה רשימה שצריך לקחת אותה בחשבון, ויכול מאוד להיות כשהמדינה צעירה וכולי, השיקולים האלה הם הרבה יותר דומיננטיים, זה כמו איזה ילד שצריך ללמד אותו ללכת, ומתי שהוא צריך לתת לו. את יודעת שקוראים לזה infant industry argument, מה שנקרא הנימוק של תעשיות הינוקה. כן, אבל אני, אם יש לך הערה, אני אשמח לשמוע. זה בטח בכיוון הזה, נכון? אוקיי, אז זה הסיפור הזה שהגענו לכאן. אוקיי, אז מלחמות סחר. אז היה לנו את הנשיא הובר, והיה הבלגן הגדול, סליחה לביטוי, והדכדוך והמיתון הגדול של שנות ה-30, והובר לא החזיק הרבה זמן מעמד, ואז הגיע מי? רוזוולט. ורוזוולט הגיע עם דעות לגמרי שונות, עם ה-New Deal ועם המודרניזציה של ארצות הברית ועם הפתיחה של ארצות הברית, ורוזוולט מבין שצריך לפעול בהרמוניה ובהרמוניזציה ובסינרגיה עם יתר העולם. ואז למעשה מאותה תקופה להוציא את האפיזודות האלה שדיברתי עליהן קודם לכן, עד לשנים האחרונות, היה מאמץ בינלאומי ליצור את אותה קואופרציה, ליצור את אותו שיווי משקל קואופרטיבי בין המדינות, כי אני לבד לא רוצה להוריד מכס אם אתה לא תוריד מכס, אוקיי? ואתה לא תוריד אם אני לא אוריד. אז לכן צריך איזשהו מגרש וצריך איזשהו חזון של קובע מדיניות וכו'. ואז למעשה התחנה הבאה המאוד משמעותית היא הסיום של מלחמת העולם השנייה, 1945, ואז מקימים את ארגון שכיום, אז לא נקרא ככה, נקרא WTO, World Trade Organization. הארגון הזה יושב בז'נבה, כשאשתי ואני ביקרנו בז'נבה, לקחנו, תמיד כשאנחנו באים לעיר, אנחנו לוקחים את האוטובוס הזה, hop on, hop off, או sightseeing, ופתאום אנחנו רואים את עצמנו בז'נבה מול הבניין הגדול הזה, מלא בירוקרטים כמובן שם, שנקרא World Trade Organization, יושבים בז'נבה. הרבה עורכי דין שם, הרבה כלכלנים וכולי, יש נציגים של כל המדינות, והארגון הזה משמש גם כמעין טריבונל, כלומר כמעין בית משפט. ארצות הברית יכולה להגיש תלונה על זה שיש unfair trade practices, שמדינה כמו סין לא מנהלת מסחר בתנאים הוגנים בהקשר הזה, ואז יש איזה טריבונל וכו'. רק שמר דונלד טראמפ בדעה שה-WTO מטפל בצורה מפלה כנגד ארצות הברית, אוקיי? ואז הוא אמר, אני הולך לעשות סדר. מה שה-WTO לא עשה בשבילי, אני אעשה. ואז התפתחו כל הסכמי הסחר הבינלאומיים וסדרי הסחר בהקשר הזה. כאשר שוב, הגישה היא גישה מולטילטרלית. במקום, כמובן שקיימים הסכמים בילטרליים, ישראל היא חברה ב-WTO, אבל ישראל חתמה הסכם סחר חופשי עם האיחוד האירופי. לישראל עדיין אין הסכם סחר חופשי עם סין, עובדים על זה. עם חלק כלומר, הבילטרלי זה בסדר, אבל חשוב שברקע יהיה הנושא המולטילטרלי בהקשר הזה. וזהו, אז אם כן, אני יכול לומר שבהקשר הזה, העולם עבר תהליך של מה שאנחנו מכנים אותו ליברליזציה במדיניות הסחר, וגם ישראל. בישראל קראנו לזה גם כן מדיניות החשיפה.
מדיניות החשיפה של התעשייה ושל של הייצור המקומי ליבוא. מדיניות החשיפה ששנים אחרי שנים, בזמנו שר האוצר דן מרידור מאוד דחף את זה קדימה, הוא היה בין אלה שמאוד מאוד האמינו בגישה הזאת, וגם שרי אוצר קודמים ונגידי בנק ישראל כמובן היו מאוד בעד הדבר הזה. אחד מהדברים הטובים שקרו פה זה שהחשיפה הייתה הדרגתית. היו כמה אפיזודות של מדינות בדרום אמריקה שפתאום הורידו את המכס בין לילה, וזה באמת עשה אבטלה וגרם לסגירה של מפעלים וכל מיני דברים. זה משהו שאתה צריך לעשות אותו באופן הדרגתי, הידברות עם איגודי העובדים שלא יעשו שביתות ושתהיה מוביליות של העובדים אולי למפעלים אחרים וכו' וכו'. בבקשה? לאפשר לתת להם צ'אנס להתייעל וכו'. אחד מהדברים המאוד חדשים במלחמת הסחר הנוכחית זה הסיפור של ה-Global Supply Chains. כלומר, יש על זה עכשיו ספרות כלכלית על הנושא הזה. הרי עם הגלובליזציה יש כל מיני חברות רב-לאומיות. נדמה לי שנתתי את הדוגמה הזאת, שכאילו המוצר הוא על המדף של וולמרט בארצות הברית. אבל הגלגלים מיוצרים בווייטנאם, והמתכת מיוצרת בסין, ועוד חלק בגרמניה. אז יש מה שנקרא שרשרת האספקה, אוקיי? אז כל הסיפור הזה של מלחמת הסחר, אם כלכלנים עושים מחקר ושואלים איזה תעשיות, איזה ענפים במיוחד רגישים לעניין הזה, הנושא הזה של שרשרת הספקה הוא מאוד משמעותי. אגב, הכותרות הבוקר ברוב העיתונים על הכניסה של אמזון לישראל, כן? מאוד מאוד מעניין שאנחנו שם. אוקיי. אבל עכשיו אני רוצה לבוא ולומר, חברים, עם כל הכבוד להסכם שככל הנראה ייחתם ביוני, גם אם ייחתם הסכם בין ארצות הברית לסין, זה לא מסיים את מלחמת הסחר הנוכחית ואת המתיחות בין ארצות הברית לסין, מכיוון שהדבר שהכי מדאיג את טראמפ והכי מדאיג את האמריקאים, זאת העליונות הפוליטית, כלכלית, כללית, שסין הולכת ותופסת בכלכלה ובכלל בגיאופוליטיקה העולמית. כאשר אתם זוכרים, ואם אתם לא זוכרים, אני מזכיר לכם את התמורות במובילות הכלכלית של העולם, משנת 1870, שאנגליה הייתה מובילה, ו-2030, שאנחנו, בוודאי שסין תהיה מובילה, שנייה ארצות הברית והשלישית היא הודו, והאמריקאים רואים בזה הרבה מאוד סיכונים, וכמובן, שגרף נוסף שאתם מכירים אותו מההרצאה הראשונה, שכשאנחנו מסתכלים על ההתפלגות של אוכלוסיית העולם, קרוב ל-40% מאוכלוסיית העולם נמצאים ברגע זה בהודו פלוס סין. כלומר, אין מה לעשות, אם היה צריך להצביע, אז אנחנו יודעים שזה זה, ורק 4% מאוכלוסיית העולם נמצאים בארצות הברית. בהקשר הזה. אז כל זה ברקע. ולכן הנקודה שאני רוצה לשים פה על השולחן היא הנקודה שאומרת ששוב, עם כל הכבוד למלחמה על הסויה ועל הטקסטיל ועל הפלדה, המלחמה העיקרית כיום היא המלחמה הטכנולוגית. אוקיי? ואנחנו עוברים ממלחמת סחר למלחמה טכנולוגית. ומלחמה שברקע יש את החשש של האמריקאים לסיפור של העליונות של ההתגברות של סין בהקשר הזה. כאשר לסינים יש כיום שתי תוכניות מובילות שתכף נתייחס אליהם, ואני מאוד אשמח שתכירו אותם במידה ואתם לא הכרתם אותם עד היום. התוכנית הראשונה היא התוכנית שמופיעה בצד שמאל, ה-One Belt, One Road, תוכנית החגורה והדרך, אוקיי? ושקשורה לנושא של דרך המשי, אוקיי? הבלט, מה שהם קוראים לזה החגורה, זה הקטע הקרקעי שהולך פה לסין, למוסקבה ולאירופה וכו', והנושא, מה שהם קוראים לזה הדרך, זאת הדרך הימית שהולכת מפה מסין ועוברת דרומה לכיוון אוסטרליה וסינגפור ועוברת להודו
שתי הדרכים האלה, ותכף נגדיר את התוכנית הזאת שנקראת תוכנית החגורה הסינית, או ה-One Belt, One Road, או שם אחר של זה, זה התוכנית של דרך המשי, נוסח 2020-2021, כי אומרים שלפחות בקטע, לא בקטע הימי, אבל בקטע של, באמצעות גמלים, כן, זה היה כלי של שנות לפני 500-600 שנה, אז זאת הייתה הדרך שבה סחרו במשי ועם מדינות שונות, וזאת הייתה גלובליזציה של אותה תקופה, להכיר תרבויות אחרות ודברים כאלה. בנוסף לזה, יש לנו תוכנית שנייה שנתייחס אליה, שהיא התוכנית תוצרת סין 2025. תוכנית שהם התחילו איתה ב-2015, והם אמרו לעצמם, אנחנו נותנים לעצמנו 10 שנים עד ל-2025, כדי שתהיה יותר משמעות למושג Made in China, ואנחנו תכף נתייחס לזה. כלומר, Made in China זה יותר בהסתכלות פנימה, והתוכנית הזאת של דרך המשי היא יותר משהו שסין עושה כלפי חוץ, כאשר ברקע כמובן יש לנו את הסיפור של בין היתר ה-5G, הדור החמישי של האינטרנט. מאוד מעניין, מי שמקבל הביתה את עיתון דה מרקר, אתמול הייתה כתבה, תרגום של כתבה של בלומברג, שאני תכף אשתמש בחלק ממה שנאמר באותה כתבה, על שינויים שהסינים עושים כרגע בתוכנית הזאת של החגורה. אז שוב, בעברית את הדרך הימית בהקשר הזה. אז בעצם מה רצו הסינים בתוכנית הזאת, מה שנקרא דרך המשי החדשה? הם בדרך לעליונות, בדרך להובלה בינלאומית יותר חשובה, הם אמרו לעצמם, יש לנו הרבה כסף, ואנחנו הולכים להשקיע במדינות שונות על מנת להדק את הקשר איתם ועל מנת ליצור תלות הולכת וגוברת של המדינות האלה בנו. אוקיי? אז למשל, חלק גדול מתחנות הכוח באפריקה והכבישים שהולכים ונבנים באפריקה זה כספים סינים, חברות סיניות וטכנולוגיה סינית שנמצאת שם. השיקום של הנמל של פיראוס זה הון של סין, ויש הרבה מאוד דוגמאות בהקשר הזה, כאשר אחד מהאינטרסים בדרך ההתחלתית היה שחברות סיניות יהיו אלה שיבצעו את העבודות האלה, ושעיקר התקבולים יגיעו לחברות סיניות. אוקיי? אז אם כן, בנוסף לזה, יש מספר מדינות שבאפריקה, שאין להם את הכסף למאמן את זה, אז סין בעצם, או להשתתף במימון, סין נתנה הלוואות למדינות האלה. ואחת מהשאלות שנשאלות כיום היא, האם המדינות האלה יוכלו אכן לשרת את החוב הזה, לשלם בכלל קרן וריבית על הדברים האלה בהקשר הזה. אז אם כן, מה שקרה, וזה חלק מהכותרות שאתם רואים הבוקר ובימים האחרונים, בפייננשל טיימס, בבלומברג ובמקומות אחרים, זה שהם קצת הגזימו, הסינים מאוד הגזימו עם ההתלהבות של הנושא הזה, עד כדי כך שחלק מהמדינות, גם העניות ומדינות המערב, התחילו להרגיש מאוימות על ידי הדרקון הסיני, מאיזושהי השתלטות עוינת נקרא לזה, ומכל מיני גורמים נוספים שאני תכף אזכיר אותם. מצד שני, רק לפני כמה חודשים, איטליה הודיעה שהיא מצטרפת ליוזמה הזאת והיא רוצה להיות חלק ממנה. בבקשה? יפה מאוד. שוויץ הודיעה שגם היא מעוניינת. בסוף השבוע, ביום שבת, בשבת האחרונה היה כינוס גדול בבייג'ין, ושם התקבלו החלטות שאני תכף אדבר עליהן, אבל בכל זאת גברה הביקורת בעולם על התוכנית הזאת כתוכנית יותר מדי גרנדיוזית ויותר מדי מאיימת. במקביל,
הסינים החליטו שהם רוצים להרחיב את היריעה, לא רק פרויקטים של תשתיות, לא תשתיות פיזיות, לא רק כבישים, לא רק תחנות כוח, אלא ללכת יותר לכיוון של תשתיות טכנולוגיה. יש להם חברה כמו וואווי, שהיא מאיימת על המערב, כידוע לכם, חברת הטלפונים והרשתות וכו', וגם לעזור בפיתוח תשתיות פיננסיות, של מערכות פיננסיות בהקשר הזה. אז אם כן, כתוצאה מהביקורת ומכל מיני חששות במדינות, בעיקר המערב, אז ההחלטות שהתקבלו בסוף השבוע בסין, הם להכניס, וזה הנושא לכתבה אתמול בדמרקר, שכאמור זה היה תרגום של כתבה בגלובס, להנמיך את הרטוריקה והפרופיל התקשורתי, לקבוע כללים ברורים ושיטה של מכרזים לביצוע הפרויקטים. כלומר, הסיפור הזה שסין מאלצת או אילצה עד עכשיו את המדינה המקבלת, שחברה סינית היא זאת שתבצע את הפרויקט, כאילו לפעמים, ובצדק, מדינה מסוימת אומרת, למה? יש לי עובדים שיכולים לעשות עוד פה, ושתהיה שיטה של מכרזים, לבנות מנגנונים של פיקוח ובקרה על מנת לבלום תופעות של שחיתות, שאנחנו מדברים על אפריקה, ואנחנו מדברים על פרויקטים שצריך אישור של הממשלות, ועל תמיכה של הממשלות, ולא שבעיית השחיתות לא קיימת בסין עצמה, אז לכו תדעו מה בדיוק הלך שם ללא מכרזים וללא דברים, ואיזה פרויקטים כן יצאו לדרך, לא יצאו לדרך, בכל מקרה הרבה מאוד ביקורת בהקשר הזה, וכאמור לעבור מנושאים של תשתיות פיזיות לנושאים של טכנולוגיה ופיננסים. בקיצור, הסינים בעצמם מנמיכים את הטון ואת ההתלהבות מהתוכנית הזאת, אבל הם מאוד מאוד מחויבים לה, ומאוד מאוד מעוניינים בהקשר הזה להמשיך איתה, להמשיך איתה. תכף אני אחזור לשקף שדילגתי עליו. מה בעצם התוכנית תוצרת סין 2025? התוכנית הזאת, Made in China 2025, כאמור, יצא לדרך ב-2015, והתוכנית הזאת בעצם אמרה, אנחנו עד היום היינו ונתפסנו כבית החרושת של העולם, אוקיי? כלומר, העולם רצה לייצר מוצרים ביעילות, בצורה זולה, אנחנו היינו בית החרושת, אוקיי? No more. את הטכנולוגיות קנינו מחול, את צורות הייצור הבאנו ממקומות אחרים. 2025, בוא נהיה מעצמה גם טכנולוגית, אוקיי? גם בנוהאו. וכאילו נעלה מדרגה מלהיות הפקטורי, בית החרושת, המפעל של העולם, ללהיות גם כן מובילים בתחומי טכנולוגיה, בינה מלאכותית, הדור החמישי, כל הנושאים שמעניינים את העולם, אוקיי? אז אם אני ברשותכם אקרא את מה שכתוב פה, התוכנית השפטנית נועדה להעניק למדינה יתרון טכנולוגיה לארצות הברית באמצעות רכישה של טכנולוגיות מתקדמות כמו שבבי תקשורת, בינה מלאכותית. הממשל האמריקאי כמובן חושש מהמהלך ומנסה לבלום את מה שהוא רואה כהשתלטות סינית על נכסים אסטרטגיים. בייג'ין מתכננת להגיע תוך עשור, זה היה ב-2015, לשליטה בטכנולוגיות העדכניות ביותר, כמו שבבים מתקדמים, בינה מלאכותית ותוכניות ומכוניות חשמליות, כל הנושא של מכוניות חשמליות. כדי לממש את החזון, המדינה מגייסת כמה מהשחקנים הגדולים בתחום, לעתים סין דורשת שותפות או קניין רוחני כדמי כניסה לכלכלה השנייה בגודלה בעולם, כלומר, ככניסה של מישהו שמוכר להם טכנולוגיה לצורך ללמד אותם איך לעשות את זה made in China, הם אומרים, אוקיי, וזה מה שסיפרתי קודם על חברות אמריקאיות, שאחד מהדרישות היא כאילו, בוא תחשוף את הטכנולוגיות שלך בפניי. וכמובן שלעיתים היא מחזרת אחרי ענקיות זרות, מציעה להם כסף, גישה לשוק שלה, בדרכים שעוקפות
את חוקי הסחר האמריקאים והגלובליים, אוקיי? אז בקיצור, אז יש לנו את כל התוכנית הזאת, שגם כאן מנסים להנמיך לאחרונה את הטון שלה, כי כל דבר כזה שיאיים על האמריקאים, זה יכול להיות איזשהו בומרנג שחוזר בצורה לא כל כך חיובית אליהם. אבל כשהאמריקאים מנסים לשכנע את האירופים, והם כבר דאגו את זה לעצמם, לא לתת לחברת וואוי, למרות שהיא אולי הכי זולה, להיות זאת שמפתחת את התשתיות של הדור החמישי של הטלפוניה ושל הרשתות האינטרנטיות וכו', היא בעצם עושה את זה מהכיוון הזה, שהיא אומרת, אם וואוי תהיה במדינה שלך, היא תדע הכל על המדינה שלך, ותכף נגיע לישראל, כולל נושאים של ביטחון, כולל נושאים חברתיים, נושאים פוליטיים ונושאים אחרים בהקשר הזה. עכשיו, אחד מהדברים שרציתי להזכיר פה, זה ש... וזה למעשה מופיע בכתבה של הבוקר בפייננשל טיימס, אז אנחנו ממש מעודכנים בריאל טיים. וזה לבוא ולומר ששוב, גם אם ייחתם משהו בחודש יוני, והכותרת תהיה הסכם סחר, ואין יותר מלחמת סחר בין ארצות הברית לסין, זה לא יעצור את המתחים בין שני הגושים האלה. אז כתוב פה שהכתבה של הבוקר בפייננשל טיימס בעצם אומרת שטראמפ, הרי טראמפ מאוד רוצה להראות איזשהו הישג, והוא מאוד רוצה להרגיע את וול סטריט ואת הציפיות, ולהרגיע את הנתונים האלה של ירידה בסחר הבינלאומי, וירידה בצמיחה בקוריאה, ופגיעה באי ודאות מאוד משמעותית, להרגיע את הדברים האלה, כי כל השיחות האלה נמשכות הרבה זמן. אז מה שכתוב הוא שהוא מוריד, טראמפ דרופס סייבר ת'פט דימנדס, כאילו הדרישות שהיו לו לגבי גניבות של הסינים באמצעות הסייבר או דרך הסייבר אינביד במטרה להגיע ל-Swift Trade Deal with China, כאילו שיגיע איזשהו הסכם, שאפשר יהיה לחתום על איזשהו הסכם. בקיצור, הוא מגמיש את המדיניות שלו או את העמדה שלו במסע ומתן הקואליציוני, נקרא לזה, כדי שזה יישמע דומה למה שקורה אצלנו. ואז כתוב, Chinese government conducted, sponsored and tolerated cyber intrusions, כאילו החדירה בסייבר, ל-commercial, US commercial networks, החדירה לכל מיני networking מסחריים בתוך ארצות הברית, זה אחד מהדברים שמדאיגים אותם, מצד שני, הסינים טוענים שה-cyber theft allegations, הטענות או הטעונים לגבי גניבות בתחום הסייבר טכנולוגיה הם לא מבוססים, והם טוענים שהם ממשיכים לקיים את ההסכמים של שנת 2015 שהיו, וכפי שכתוב פה, agreement over cyber security protection for intellectual property לקניין רוחני, will be difficult to achieve in this trade deal. כלומר, הדיל הזה לא יכלול את הדברים האלה בהקשר הזה. אז אם כן, אני חושב שהשורה התחתונה, או עוד לפני שניגש לנקודה האחרונה של ההרצאה היום, אבל השורה התחתונה היא א', שמאוד הופתעתי ומאוד הופתענו הכלכלנים מהרצון של טראמפ, חוץ מפופוליזם ודמגוגיה, ללכת לנרטיב של מלחמת סחר, כי אין עדות בכלל מכל האפיזודות לכך שמישהו נהנה בסופו של דבר ממלחמות סחר. והנושא השני, שגם אם תהיה חתימה להסכם, זה לא סוף פסוק, אלא המגרש העיקרי הוא המגרש הטכנולוגי, לא המגרש של הסחר הבינלאומי הקונבנציונלי. ועכשיו אנחנו מגיעים לדילמות הארץ ישראליות. ואנחנו, אני רוצה לשתף אתכם בכמה דברים כאן, וזה נושא שצריך להדאיג אותנו, כי אם בעולם מתפתחת מתיחות
בין היתר טכנולוגית, אבל כללית, בין ארצות הברית לבין סין בנושאים כאלה, ואנחנו נחשבים למדינת הסטארט-אפ, לסטארט-אפ ניישן, כן? אז אנחנו פה צריכים לנהל איזושהי אסטרטגיה מאוד זהירה, כי מצד אחד יכול להיות שנהנה משיתוף פעולה כלכלי עם סין, ויכול להיות שחברות ישראליות יוכלו להיכנס ונכנסות לזירה הסינית עם הדברים הטובים של הטכנולוגיה שלנו, אבל אם הדברים האלה התקבלו לא טוב בארצות הברית, והיו כבר התבטאויות לא מזמן מצד שליטים בארצות הברית, השאלה היא מה זה עושה לנו עם השותפה האסטרטגית מספר אחת בעולם, שזאת ארצות הברית, אוקיי? כלומר, יש פה איזשהו נושא. והשאלה, האם מישהו בכלל בירושלים חושב על הנושא הזה? אוקיי? אז מתברר שכן, חושבים כן, חושבים כן. זה כבר שלב ראשון, בואו נגיד ככה, זה שלב ראשון חשוב. אז קודם כל, לא רחוק מפה, יש את המכון למחקרי ביטחון לאומי, מכירים את זה? ה-INSS, שעומד בראשו דוקטור עודד ערן, שהיה שגריר ישראל בירדן בזמנו, והרבה אקס קצינים בכירים, אלופים של צהל, מודיעין וכולי, אגף תכנון, יושבים שם, כותבים כל מיני פייפרים ודברים כאלה. אז קודם כל, היה דיון בוועדת החוץ והביטחון לפני כמה חודשים, על הנושא של ההשקעות הסיניות בישראל. ושם היועץ הכלכלי, פרופסור אבי שמחון, היועץ הכלכלי של נתניהו, הופיע שם. הדיון היה סגור, אבל מה שאני מקריא פה זה מההודעה שיצאה. דיברו על החשש מפלישה כלכלית. נתניהו בוחן הקמת מנגנון של השקעות, של פיקוח בעצם, מנגנון פיקוח על ההשקעות הסיניות בישראל, זה מה שהיועץ שמחון אמר שם, וזה מתוך החשש שחברות סיניות יבצעו רכישות ענק במשק הישראלי וחס וחלילה יפגעו במשק הישראלי. באותו דיון נציגת משרד הכלכלה זיוה איגר, אני לא מכיר אותה, הזהירה מנהרת הרכבת הקלה שנחפרת על ידי הסינים עוברת 20 מטר מהקירייה בתל אביב, אוקיי? מעניין, והיא כתבה, אין גוף, היא אמרה, אין גוף ממשלתי בישראל שמתאם בנושא ההשקעות הסיניות. הסינים לא מממשים רכש גומלין בישראל, כל העסקאות מוטות לטובתם. ואז היא המשיכה, הם קנו את תנובה, זכו במכרזים להפעלת הנמל החדש בחיפה, לבניית הנמל החדש באשדוד, לחפירת מנהרות הרכבת הקלה בתל אביב וכו' וכו'. כמובן שיש כל מיני מיזמים בתחום הסטארט-אפים והטכנולוגיה בהקשר הזה, וכידוע לכם הם כמעט וקנו איזשהו גוף סיני את חברת הביטוח הפניקס, עד שאותו אדם שהיה מוביל של קבוצת הביטוח הסינית שהיה אמור לממש את העסקה הזאת, פתאום נעלם לשבועיים בסין, ואז הוא הופיע ולא בדיוק ידוע מה קורה, ואז הוא פרש מאותה חברה. נזכיר שגם ג'ק מה מאליבאבא פרש מהביזנס, ואף אחד לא יודע בדיוק מה עמד מאחורי זה וכל הדברים האלה. בקיצור, אני חושב שאנחנו פה עסוקים במדינתנו היקרה בנושאים רבים, כמו גיוס של חרדים, כמו נושאים מאוד גדולים ומכובדים, אבל חשוב מאוד שאיזשהו גוף, ויכול להיות שאנחנו, האוניברסיטה, יחד עם המכון למחקרים לביטחון וכו', נרים את הדגל הזה. האמת היא שפה במכון יש קבוצת מחקר שלמה שעוסקת בנושא הזה, ויש כבר איזה כמה עבודות שנעשו של השוואת הרגולציה, כיצד מדינות שונות בעולם קובעות את הרגולציה שמתייחסת להשקעות מסיביות של גורמים מחול במשק המקומי.
וכן, ואני חושב שזה צריך להיות דבר מאוד מאוד חשוב, בין היתר שוב, בגלל שאנחנו פה באיזשהו משולש, זה לא רק ישראל מול סין, זה ישראל, סין, ארצות הברית, בתקופה שיש מתיחות בין סין לארצות הברית. עכשיו נזכיר שסין שותפה מאוד אדוקה לסחר עם איראן, ועם חלק מהמדינות האחרות במזרח התיכון. כלומר, כל הסיפור הוא לא רק המנהרה שהיא 20 מטר מהקירייה, זה גם הסיפור של שיווי המשקל הגיאופוליטי האסטרטגי במזרח התיכון, במובן הגיאופוליטי. אז אם כן, אני חושב שאלה הדברים העיקריים, יש לנו איזה כמה דקות, איזה 6-7 דקות, אפשר לנצל אותם ולהשתזף בחוץ, ואפשר גם כן לשאול שאלות, אז אני פה, בבקשה. אני אני איתך. אוקיי. אני איתך, כלומר אני לא חושב שבעיקרון צריכה להיות בעיה, אבל עדיין, אתה יודע, זאת שאלה שצריך לחקור אותה. אוקיי, זאת נקודה מאוד חשובה, כלומר, ואז הוא ישאל מה הבעיה? כי ברור. אני חושב שבוא נגיד ככה, הפתרון הוא לא מיידי. אני מסכים איתך שמה שהם עוסקים בו זה יותר הנושא הביטחוני, הנושא של הפגיעות של מדינת ישראל, הנושא של הסייבר, אתה יודע, מי יודע. אבל אנחנו גם לא יודעים אם חס וחלילה תהיה איזה מתיחות מוגברת במזרח התיכון, באיזה צד יהיו הסינים, יש את רוסיה, יש את איראן וכו' וכו'. בסדר, אבל בוא נגיד ככה, מדינה קטנה, אתה מידה מסוימת של תלות בגורמי חוץ היא בסדר גמור, השאלה היא איפה הגבול, במיוחד במדינה רגישה כמו המדינה שלנו. כן, בבקשה. הוא לא פסל את זה, הוא רק אמר... אני רק אומר שזה קיים, כן. ואתה רואה היום את הרגישות האמריקאית לגבי נמל חיפה. לגמרי. כל עוד הצי האמריקאי במסגרת שיתוף הפעולה האסטרטגי ישראל ארצות הברית משתמש בנמלים האלה, הוא לא רוצה את הסינים שם, עם לואי ועם הצינורות התקשורת וככה. בדיוק. והשאלה ברמה הלאומית, האם כשמישהו אישר לסינים את הכניסה לנמל חיפה, מישהו בכלל חשב על הנושאים? מה? אני יודע שב-2015 כן. אז זהו, ומצד שני, כמו שאתה אומר, חלק מהספקה של תחמושת ודברים כאלה מגיעים דרך המקומות האלה, חיפה, אשדוד. כלומר, הם יודעים בדיוק מה הסחורה שמגיעה באוניות וכל הדברים האלה. כן, בבקשה. אני חושב שההבדל הכי גדול הוא שארצות הברית זה איזשהו ענק, זה כאילו שארצות הברית זה כל גוש היורו בכללותו, אוקיי? ובתוך גוש היורו, עם כל הכבוד לאיחוד האירופי ולזה שזה מטבע אחד, כל מדינה נשארה כמדינה עם השפה שלה, עם המנטליות שלה, עם התהליכים הפוליטיים שלה. עד כדי כך שיש כאלה שאומרים, כמו אנגליה, שלא צריך אולי שיהיה איחוד אירופי, ואפילו בתוך גוש היורו, כאלה שאומרים שלא צריך מטבע אחיד, ושמתישהו זה יתפרק, כל הגוש הזה. אז בקיצור, אני חושב שארצות הברית היא, פה הגודל כן קובע בהקשר הזה. וגרמניה מאוד נהנית מהסחר עם סין. כלומר, סין היא פרטנר מצוין ליבוא ולייצוא של אירופה בהקשר הזה. ואירופה
אני לא חושב ששם היו יוזמות בכיוון הזה, פרט לעניין של ה-WTO, ושוב, צריך להזכיר, סין, מדינה, כלומר, יש, זה טוב לשאוף ולהיות אמביציוזי ולדרוש מהם כל מיני דברים, אבל זאת מדינה דיקטטורית והיא תמשיך להיות ככה בינתיים, אז כנראה שבריאל פוליטיק יש איזשהו גבול מסוים של מה אתה יכול להשיג מהם. כן, בבקשה. כן, בדיוק. מצד שני, תראה, הסיפור הזה של הגניבות, של אי כיבוד של זכויות קניין, זכויות יוצרים, זה משהו שקיים. טוב מאוד שטראמפ, לעניות דעתי, שם את זה על השולחן, כי זה משהו שכולם דיברו עליו, וזה אחד מהחששות מכולם בהקשר הזה. אז תודה לכם, וניפגש בעוד שבועיים.